בוקר טוב לכולם, בשעה טובה ומוצלחת אנחנו מתחילים את ספר נחמיה, שעוסק הרבה מאוד במה שנחמיה עשה, אבל לא פחות מכך במה שעזרא עשה, ומבחינה היסטורית אפשר להגיד שמה שנחמיה עשה בספר נחמיה, יש לו משמעויות הרבה יותר רחבות מאשר מה שעזרא עשה יותר מנחמיה, אבל לאט לאט. אז אנחנו היום בעיקר נעסוק בהיכרות עם נחמיה, עם העלייה שלו, עם העובדה שהוא עכשיו מתחיל את דרכו לארץ, ומי הוא היה, מה הוא היה, לפי מה שהתנך כמובן מתאר, ונוכל ללמוד את הדברים מתוך הכתוב עצמו. אם כן, אומרת הכותרת, דברי נחמיה בן חכליה, כלומר, את הספר הזה כותב נחמיה, לפחות, ככה התנך מציג את זה, כן? כלומר, זה ספר, נקרא זה אוטוביוגרפי, כן? דברי נחמיה בן חכליה, והיא בחודש כסלב שנת 20, 20 למה? אנחנו לא יודעים, כן? אבל 20 זה הרבה, כן? כלומר, זה לא, זה, בכלל אנחנו הרבה אחרי שסתא, אחרי אחשוורוש, אחרי דריווש, המקדש בנוי פה, כלומר, אנחנו מדברים כמה שנים אחרי התקופה הזאת, ואני הייתי בשושן הבירה. כן, כלומר, אומר את ה... הוא מספר, אני מתחיל את הסיפור בשושן הבירה. אני כן רוצה עוד שנייה ברשותכם להתעכב על הביטוי הזה של שנת 20. רש"י אומר, אולי קודם כל לידע אתכם במשהו שהוא בעייתי מעין כמותו כרקע כללי. אני לא הולך להיכנס את זה לעומק, אני רק בשביל הפסוק הזה, אני חייב את הדבר הזה. באופן כללי, כידוע לכם, יש ניסיון, כאילו לסנכרן בין השנים שאנחנו מכירים לבין התאריכים שהעולם משתמש בהם, הלוח הגרגוריאני. למשל, בשנת 70 היה חורבן, כן? או בשנת מינוס 500 וכמה הייתה הצהרת כורש וכדומה. עכשיו, בהיסטוריה העולמית מקובל שהצהרת כורש הייתה במינוס נניח 576, נניח, סדר גודל, אני לא נכנס כרגע לזה, או 536, במינוס 530 ומשהו, במינוס 500 סליחה ומשהו, שוב, אני לא נכנס בדיוק לזה, ומתי מלכות פרס חוסלה? מלכות פרס חוסלה בשנת מינוס 333 או מינוס 331, כיבוש אלכסנדר מוקדון, אוקיי? התאריך הזה הוא תאריך מינוס 333 או מינוס 331, הוא תאריך דרמטי, הוא תאריך דרמטי בתולדות העולם ובתולדות היהדות, אפשר להגיד שם התחיל ההלניזם, שם התחיל התרבות המערבית, שם כל מה שאנחנו מדברים היום בעצם התחיל בתאריך הזה, זה באמת אפשר לחצות את תולדות העולם עד אלכסנדר מוקדון ומי אלכסנדר מוקדון. איך אני יודע את זה? כי גם היהדות עשתה את זה. אני לא יודע אם אתם יודעים שהעובדה שאנחנו מונים היום לבריאת העולם, כל התאריכים, כן? נניח כותבים בכתובה, בגט, תאריך לבריאת העולם, 5780, זה די חדש, זה רק בערך 1,000 שנים, זה הכל. למה מנו קודם? אז בתקופת התנ"ך אני יודע למה מנו קודם. מנו קודם ליציאת מצרים, נכון? החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשונו לכם בחודשי השנה, והתאריכים, נניח שספר מלכים מספר מתי נבנה המקדש, המקדש נבנה ב... בתאריך 480 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, כתוב בפירוש בספר מלכים. אבל אחרי שאנחנו עוסקים בבניין המקדש, אחרי התקופה שבה מנו ליציאת מצרים, הייתה תקופה ארוכה מאוד של מה שנקרא מניין לשטרות. מניין לשטרות, כל השטרות שאנחנו מוצאים היום של היהודים, בגניזה הקהירית וכדומה, הם מניין לשטרות, במשך כמעט 2,000 שנים, מנו לשטרות. מה זה שנת האפס של מניין לשטרות? שנת האפס של מניין לשטרות היא כיבוש אלכסנדר מוקדון. כן? כלומר, היהדות מונה את התאריך הכי דרמטי שלה בשטרות שלה, בגיטין, בקניינים, בכתובות, בכל הדברים האלה, למניין לשטרות, אתם יכולים להבין, לכיבוש אלכסנדר מוקדון, אתם יכולים להבין איזה משמעות יש לכל העניין הזה. מה זה קשור אלינו?
אז מי הצהרת כורש הייתה, אני אלך לפי המדע המקובל, במינוס 538, עד הצהרת, עד כיבוש אלכסנדר המוקדון את המזרח, מינוס 331, מינוס 333, מדובר על כ-210 שנים. נכון? מדובר כ-210 שנים, כלומר, מבחינה זו, אנחנו יודעים את התאריכים, והתאריכים הם מאוד מקובלים ומאוד מאוד ידועים. מה הבעיה? הבעיה המרכזית היא שבגמרא כתוב שכל ימי פרס בפני הבית 34 שנים. כל ימי פרס בפני הבית הם 34 שנים בלבד. כלומר, בהיסטוריה של עם ישראל הלכו לאיבוד 170-180 שנים. איפה? זה נושא שמעסיק את כולם, כולם. הרב מדן כתב על זה מאמר ענק. בתחילת מגדים י' איכשהו ניסיון בעקבות תיאוריה של דוקטור גוטליב, לשנות לגמרי את כל התיארוך של כל העולם, של כל ההיסטוריה, של כל... כדאי פעם לקרוא מה זה תעוזה של... של... אבל אנחנו... עכשיו, למה אני מאיר את ההערה הזאת? עכשיו אני חוזר רק לפסוק שלנו, כן? כלומר, הפסוק שלנו, מבחינה זו, הוא פסוק מאוד חשוב. כתוב שנת 20, איזה שנת 20, למה מונים... איפה אנחנו נמצאים בכלל בתולדות האומה הישראלית, וכדומה, זו שאלה של סינכרון בין התאריך הזה לבין התאריכים שאנחנו מכירים מההיסטוריה המקובלת בעולם. בכל זאת רש"י כותב, שנת 20 היא שנת 20 לדריווש המלך, שהוא ארתחשסתא. כלומר, עזרא עולה בשנת 20, מזכיר לכם שחנוכת המקדש שני הייתה בשנת 6 לדריווש, 14 שנים אחרי חנוכת המקדש. זה התיארוך המקובל, וזאת העמדה של רש"י, אנחנו כמובן מספיק לנו לצורך הלימוד שלנו רק להביא את השיטה הזאת, ואם כן, אנחנו נמצאים כרגע המון שנים אחרי הצהרת כורש, ועוד 16 שנים אחרי, סליחה, 14 שנים אחרי הקמת בית שני. ואני בשושן הבירה, ויבוא חנני, אחד מאחי הוא ואנשים מיהודה, וישלם על היהודים הפליטה אשר נשארו מן השבי ועל ירושלים. כלומר, מה המצב בירושלים? ויאמרו לי הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה, ברעה גדולה ובחרפה. וחומת ירושלים מפורצת ושעריה ניצתו באש. עשרות שנים אחרי הצהרת כורש, אם אני חושב עזרא היה מכיר את הביטוי על הפנים, אז היה אומר, המצב על הפנים. כן? אם אתם רוצים עכשיו להבין עוד יותר את מה שמי שהיה בשיעורים הקודמים, אני לא אחזור אליהם עוד הרבה, אבל מה שלמדנו בשבוע האחרון, את התלונות שיש לעם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא בנבואת מלאכי, אהבתי אתכם במה אהבתנו, אז אתם רואים פה השתקפות. אתם רואים פה השתקפות. כלומר, המצב הוא, אם אנחנו מתארים את מה שקורה בירושלים, רעה גדולה, חרפה, בעיקר במישור הביטחוני. וחומה ירושלים מפורצת ושעריה ניצתו באש. כלומר, יש שם איזה, יש מקדש, זה, אבל מבחינה מדינית, מבחינה לאומית, צרי יהודה ובנימין, הם החזקים, הם השולטים, הם כל הזמן לא נותנים להתיישבות, במקדש הם לא יכולים לגוע, כי המקדש הוא בחסות כורש, או בחסות ארתחשסתא, הוא זה שנתן, אבל כל מה שנמצא מסביב, מצב על הפנים, ואף אחד לא מסייע לאומה הישראלית במצב העלוב הזה. והי כשומעי את הדברים האלה, ישבתי בהפקה, והתאבלה ימים, והי צם ומתפלל לפני אלוהי השמיים. כלומר, התגובה הראשונה, או הפעילות הראשונה, היא קודם כל מול הקדוש ברוך הוא. כן? כלומר, ישיבה, בחייה, אבל, צום ותפילה. ואומר, אנא אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא, שומר הברית וחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. אני מניח שכולם מכירים פה את ההערה של חזל, שלא מופיע פה האל הגדול הגיבור והנורא. כן? וחזל מאוד מאוד שמו לב לעובדה הזאת, ונתנו ציון לשבח, ציון לשבח,
זאת התפילה, גמרא מסכת יומא, שלא אומרים, זאת אומרת, שנחמיה, ולא רוצה לחזב, זה לא אלוהים גיבור. כן, כלומר, זה לא ההתגלות של אלוהים גיבור, זה כמובן גדול ונורא, אבל גבורה אין פה. בשעה שהאומה הישראלית נראית ככה, אז אתה לא יכול להגיד, אלא גיבור. וגמרא באמת, היא תיקח אותנו לנושא אחר, אז אני לא רוצה לעסוק בה, אבל היא באמת, מי שרוצה, כדאי מאוד לראות את הגמרא הזאת, היא ממש חיונית להבין את הכנות ואת היושרה בתפילה. אז אם כן, האל הגדול והנורא, שומר הברית וחסד לאוהביו ולשומר מצוותיו. תהינה אוזנך קשבת, ועיניך פתוחות לשמוע אל תפילת עבדך, אשר אנוכי מתפלל לפניך היום, יומם ולילה, על בני ישראל עבדיך, ומתוודה על חטאות בני ישראל אשר חטאנו לך, ואני ובית אבי חטאנו. כלומר, כתפיסה הדתית היסודית התנכית, אם המצב הוא על הפנים, אז הבעיה קודם כל מתחילה בנו, וקשוט עצמך. כן? כלומר, אני מתוודה על חטאות בני ישראל אשר חטאנו לך, ואני ובית אבי חטאנו. ואנחנו, באופן אישי, גם כן לא בסדר. חבלנו לך, ולא שמרנו את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים אשר ציווית את משה עבדך. שוב, לאלה שלמדו כל הזמן, אתם רואים שבתקופה הזאת פתאום מוצפת תורת משה. תורת משה מוצבת, אנחנו לא מוצאים אותה בבית ראשון, כמעט ולא מוצאים אותה. כי עיקר נשיאת התורה הוא המקדש, הכהונה והנבואה. ולכן, אם אנחנו שואלים, מה צריך יהודי לעשות בתקופת בית ראשון? יהודי בתקופת בית ראשון צריך לשמוע לנביא. והנה בתקופת בית שני, ראינו את זה במלאכי, זכרו תורת משה עבדי, ראינו את זה בעזרה, ועכשיו זה עוד יותר בולט. מה צריך יהודי לעשות? לשמור את התורה. שזו שפה אחרת. וזה משהו שאתם יכולים להריח את הדרמטיות שלו, שעוד תמשיך הלאה, כן? ולכן הוא אומר, אנחנו לא שמרנו את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים, אשר ציווית את משה עבדיך, זכורנה את הדבר אשר ציווית את משה עבדך לאמור, אתם תמעלו, אני אפיץ אתכם בעמי, ושבתם אליי ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אם יהיה נידחכם בקצה השמיים משם הקבצם ואביאותם אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם, והם עבדיך ועמך אשר פדית בכוחך גדול וידך חזקה. אז מה התפילה? הרי לכאורה עד עכשיו הוא אומר, באמת הכל פועל לפי החוקים. אנחנו לא שמרנו, אתה אמרת, פסוק ח', אתם תמלאו, אני אפיץ אתכם בעמים, ואתה אמרת שתקבץ אותנו, ואתה באמת עשית את זה. אז מה התפילה? שימו לב, בעצם התפילה נמצאת בפסוק י' א', ענה אדוני. תהינה אוזנך קשבת אל תפילת עבדך ואל תפילת עבדיך, כלומר אליי, שוב, מין קשות עצמך, ואל תפילת עבדיך, אל המתפללים, החפצים ליראה את שמיך. כלומר, ריבונו של עולם, יש בתוך האומה, בתוך שבי ציון, קבוצה שחפצה ליראה את שמיך. והצליחה נא לעבדך היום. זו מין תפילת דרך, תפילת בקשה, ריבונו של עולם, תצליח את דרכי, מה דרכי אנחנו עוד לא יודעים. אבל אני הולך לעשות משהו. בעקבות הידיעות עכשיו שהגיעו מהארץ, בעקבות העובדה שמדובר על רעה גדולה וחרפה וחומת ירושלים מפורצת ושעריה נצטו באש, אני הולך לעשות משהו. כן, כתוצאה מהעובדה הזאת. ותנאו לרחמים לפני האיש הזה. כלומר, אנחנו כבר יכולים לדעת לאן הוא הולך, כן? כלומר, הוא הולך לבקש רחמים מאת האיש הזה, ועכשיו הוא מספר לנו משהו שהיינו, עכשיו אנחנו מבינים את כל הרקע. ואני הייתי משקה למלך. כלומר, נחמיה הוא שר המשקים, אני מניח שכולכם כבר יודעים, יצטטו בראשית, ששר המשקים זה לא הכוונה מוזג היין או
מכין הקפה. כן? שר המשקים הוא, היום היינו קוראים לו יועץ בכיר. כן? היום היינו קוראים לו יועץ בכיר, זה שבעצם איש אמונו של המלך, איתו הוא שוטה, עליו הוא סומך שהוא לא ירעיל אותו כמובן, ושזאת המשמעות העמוקה של, של שר המשקים. עכשיו אנחנו מבינים את כל הסיפור. יש לנו כאן יהודי, כמו מזכיר לנו את מרדכי, שר בארמונו של פרס, בארמונו של זה, והוא הולך לבקש בקשה עצומה מאותו מלך, בשל העובדה שהגיע אליו ידיעה איומה ונוראה על מה שמתחולל בירושלים, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, הורני את דרכך, כן? כלומר, אנחנו חפצים לראה את שמך, תצליחה נא לעבדך היום. מה הבקשה שהוא הולך לבקש? עברו כמה חודשים, והיא בחודש ניסן, שנת 20 לאחתרשס, עכשיו אנחנו סוף סוף מקבלים גם 20 למה, כן? לאחתרשסת המלך, לאחתרשסת המלך, יין לפניו, ועשה את היין, והתנה למלך, ולא הייתי רע לפניו, הכוונה הוא בדרך כלל לא הייתי רע לפניו. ויאמר לי המלך, מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? אין זה כי אם רוע לב. כלומר, המלך, אתם שמים לב לאיזה נחמיה מסתבך בצרות. המלך מזהה שמדובר פה על רוע לב של, כלומר, המלך מתחיל לחשוד בנחמיה בחוסר אמינות, בחוסר אמון. עכשיו הנחמיה צריך להחליט, ועירה הרבה מאוד. ואומר למלך, החלטתי, כלומר, נחמיה מספר לנו, החלטתי להגיד למלך תענית. המלך לעולם יחיד. מדוע לא יראו פניי, אשר העיר בית קברות אבותיי, חרבה ושעריה וכלו באש? איך? כן, מאוד, ואתם זוכרים את אסתר, שאומרת, חכה אוכל וראיתי, ברע אשר ימצא את עמי, וכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. זה ממש אותם דברים. ממש אותם דברים, אותה תקופה פחות או יותר. כלומר, היכולת של לעמוד בפני המלך ולהגיד, זה מה שקשה לי והסכנה הגדולה היא עד היום. זה שהוא יואשם בנאמנות כפולה. למי אתה נאמן? גם לאסתר, זו הייתה סכנה עצומה. כן, כשלמי נאמנת. ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? כן. אני חושב שהרעיון של עיר קברות אבותיי, כלומר, זה מה שאנחנו קוראים היום הולדת. הרי הדרשה שאנחנו עוסקים בה הרבה מאוד, זה שהקניין הגדול הראשון בארץ ישראל, היה של אברהם אבינו, במערת המכפלה, קבר. זה ההבדל בין כל דבר אחר, כלומר, אם היה אומר, עיר שדות אבותיי. אז עיר שדות אבותיי מציג את ארץ ישראל בהקשר של פרקטיקה. או העיר שבה, אני יודע מה, התעשיות הגדולות ביותר. מה מציג את הקשר למקום שאיננו הפרקטיקה והתועלת, אלא המולדת, השורש. ומה שמציג את הדבר הזה, שם אבותיי קבורים, זה המושג של להאסף אל אבותיי, קברי משפחה, זאת אומרת, לאורך כל התנך, הדבר הכי עמוק שיש, זה קבר אבותיי. העונש שיש למלאכים, זה העובדה שהם לא יובאו לקבר אבותיהם, וכן הלאה. כלומר, הנושא הזה של לבוא לקבר אבות, הוא שורש ההתקשרות האמיתי אל המקום המיוחד הזה. שם אני רוצה להיקבר. לכן למשל, זה נושא מאוד קונטרוורסלי עכשיו, אבל זה היה כבר, הירושלמי אומר, זה כבר היה בתקופת הירושלמי. העובדה שיש עכשיו, אתם יודעים, תנועה מאוד גדולה של נפגעי קורונה, מתי קורונה, שבאים להיקבר בארץ. היא מאוד בעייתית, מאוד מאוד בעייתית. אבל אני רוצה, לפני שאני מדבר על הבעיות, לשים זרקור על עצם הרצון. כן? כלומר, הרצון של היהודים שחיו כל חייהם בחוץ לארץ, תגיד, קברי אבותיהם פה.
אני מכיר את זה גם מהמשפחה שלי, סבא וסבתא שלי, שהיו די רחוקים מקיום פרקטיקה של חיים יהודים, אבל הם קבורים בארץ. מאוד, מאוד היה חשוב להם. כן, סבא שלי היה הציוני הגדול של העיר שלו בגרמניה, והיחידי שלא עלה לארץ. כלומר, נסע לארצות הברית, אבל הוא רצה פה. כן? זה ההתקשרות היא באמת נעשית דרך קברי אבותיי. אני רוצה אותו לומר, לדעתי זה בעייתי מאוד, אבל קודם כל צריך תמיד להבין, לפני שאתה אומר שזה בעייתי מאוד, להבין קודם כל את השורש, את הזיקה, את הכמיהה. טוב, ובדיוק כמו שקרה לאסתר, ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? מה היית רוצה שיקרה? ונחמיה עכשיו נמצא על הקסקס. על הקסקס, כי הוא הולך לבקש ממנו משהו שיכול להתאפס כבגידה, התפטרות, חוסר אמון, ממש גם, אני חוזר אותו, ממגילת אסתר, על הקסקס. ולכן, ואתפלל אל אלוהי השמיים. ואמר למלך, אם אל המלך טוב, ואם יטב עבדך לפניך, אשר תשלחני אל יהודה, אל עיר קברות אבותיי, ואבננה. תשימו לב שהוא מבקש פה שני דברים. אחד נקרא לזה נגטיבי, כלומר, תן לי לעזוב אותך וללכת אל עיר קברות אבותיי, ושתיים, הוא מבקש פה מהפכה דרמטית בתולדות יהודה. להפוך, לבנות את יהודה. כלומר, להתמודד עם השאלה הביטחונית הלאומית של יהודה. זה ההבדל בין עזרא לנחמיה. עזרא הוא יעשה את המהפכה הרוחנית, אנחנו נלמד עליה בהמשך, ונחמיה הוא המנהיג הלאומי. כן? ולכן הוא מבקש, המילה ואבננה, ככה אולי מובלעת פה, אבל היא בעצם החשובה ביותר, אני לא רק רוצה לעזוב אותך ואל, אני, האישור שלך יכלול בתוכו לא רק אישור להגיע לירושלים, אלא גם לבנות אותו. המלך לא מגיב מיד, ואמר לי המלך והשגל יושבת אצלו, עד מתי יהיה מהלכך ומתי תשור? כלומר, המלך שואל, בוא נראה את הגבולות, ויתב לפני המלך, וישלחני, ויתנה לו זמן. כלומר, היה איזשהו מסע ומתן, אבל הבנתי שהמלך הולך להיענות לי. ואז ניצלתי, מה? שגל, אנחנו נראים באופן בסיסי, כבר מהתורה, שמלך מתבלט בכך שארמונו מלא נשים. עצם העובדה שהתורה צריכה להזהיר לא ירבה לו נשים, פירושו של דבר, שנשים הם חלק מהודו והדרו של מלך. אני אזכיר משיר השירים, 60 הם המלאכות ו-80 פילגשים, ועלמות אין מספר. כן? זה חלק מהדברים. יש לנו פרק בתהילים, אתה יודע, אם אתה כבר שואל, תסתכלו רגע בתהילים, בפרק לשלמה אלוהים, לא, כל כבודה בת מלך פנימה, שנייה, נעשה את זה בחיפוש, שנייה, בתהילים, סליחה, לא זוכר בדיוק את הפרק, אבל זה לא בעיה למצוא, אוקיי, תסתכלו בפרק ממהי, זה מה שחשב. יש פה תיאור של המלך. למנצח על שושנים בבני כוח משכיל שיר ידידו. רכש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך לשוני את סופר מאיר. כלומר, כאן מתואר מלך. עכשיו, החלק הראשון של הפרק מדובר גבורתו. יפיפית מפני אדם מוצג חן בספרותיך, על כן ברכה אלוהים לעולם, חגוך הרבך על ירך גיבור ועודך ועדרך, ועדרך צלח, יחב על דבר אמת, וענוות צדק ותורך נוראות ירמיניך, חיציך שנונים וכו' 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 וכו'. אוקיי? תסתכלו, תקראו את זה במהירות, פסוק ח', אהבת צדק ותשנא רשע, על כן בשכחה אלוהים אלוהיך, שמן ששון מחבריך, מור ועלות קציות כל בגדותיך, מנחלי שן מיני שמחוך, עד פה.
עכשיו פסוק י' מתאר עוד משהו מיוחד במלך. בנות מלכים בעקרותיך, נצווה שגל לימינך בחתם אופיר. כלומר, ליד המלך נמצאת השגל. השגל היא כנראה הנציגה מלכותית, או מי שמשמשת למלך גם כהוד והדר ויופי. אני מזכיר לך את ושתי, למשל, כן? להראות עמים ושרים את יופייה, היא טובת מראה, כן? כלומר, העובדה של המלך יש לידו אישה שהיא טובת מראה, שהיא כנראה גם עשירה, שהיא כנראה גם מיוחדת, שהיא הפנים הייצוגיות, זה חלק מהצורה שמלך נמצא בו, ובאמת כל המשך הפרק מתאר את ההגעה של השגל החדשה, כן? נסתכל בפסוק י' א', שמעי ואת וראי ואתי אוזנך ושכחי עמך ובית אביך. מכאן אנחנו יכולים ללמוד שבדרך כלל השגל הייתה מעם זר, זה היה חלק מקריטת הברית שלו, הנה יש, לידי יש, אמריקאית, כן? אמר, כן? ויתאב המלך יופייך, כי הוא אדונייך והשתחווי לו. ובת צור במנחה פנייך יחלו עשירי עם. כלומר, היא הייתה הפנים הייצוגיות, כל כבודה בת מלך פנימה, וכו' וכו' וכו'. כן? אז זה בעצם התפקיד, והשגל, אם כן, נמצאת ליד המלך, מדובר פה על מלכות מאוד מסודרת. ואז נחמיה מנצל את ההזדמנות, פסוק זין, אוקיי, הוא הבין שהמלך מסכים לדבר הזה, ואז, ואומר למלך, אם על המלך טוב, אגרות ניתנו לי על תחוות עבר הנהר, אשר יעבירוני עד אשר אבוא אל יהודה. כלומר, אני רוצה שהשליחות שלי תהיה מלכותית, לא פרטית. חלק מהעובדה שהשליחות תהיה מלכותית, היא תהיה בכך שזו תהיה שליחות רשמית, שאתה תוציא אגרות לכל הפחוות בדרך, עד אשר עבור על יהודה. חוץ מזה, ויגרת אל אסף שומר הפרדס אשר למלך, אשר ייתן לי עצים לקרות את שערי הבירה אשר לבית, אל חומת העיר ולבית אשר עבור אליו. כלומר, נחמיה עכשיו נותנים לו אצבע, הוא מבין שיש פה אפשרות, אז הוא לוקח את כל היד, וייתן לי המלך. אבל תראו את התפיסה הדתית של נחמיה, ויתן לי המלך כיד אלוהי הטובה עליי. ועבור על פחוות עבר הנהר, ויתנה להם את אגרות המלך, וישלח עמי המלך שרי חיל ופרשים. זה החלק הראשון של ספר עזרא. כלומר, אנחנו מכירים עכשיו מי זה עזרא, בשם מהו, חלק הראשון של ספר נחמיה כמובן, מי זה נחמיה, מה הוא הולך, איזה צ'רטר הוא קיבל, כן? כלומר, איזה רישיון הוא קיבל, מה הוא חולם לעשות, כמה פעולתו נזקקת וכמה אנחנו צריכים את פעולתו כדי שהיא באמת תתממש, והעלייה שלו היא עלייה רשמית, מצוידת, כל מה שרק יכול להיות, ממש פילי פלי. אלא, שכאז כן היום, כל זה קורה כשאנחנו מסתכלים על הסיפור מנקודת המבט שלנו. נקודת המבט של נחמיה, של האמונה, של הקדוש ברוך הוא, של החוסן, כל זה. אבל כאז כן היום, צריך לדעת שיש גורמים אחרים במרחב. ושהם לא שמחים, לא מהנוכחות שלנו פה, ובטח ובטח שלא מה... רישיון הגדול שנחמיה מקבל. ועכשיו אנחנו פוגשים את ההתנגשות. וישמע סנבלת החורוני וטוביה העבד האמוני. כלומר, יש פה הנהגה של העמים הזרים שנמצאים פה, השבטים הזרים. וירא להם רעה גדולה. כלומר, נחמיה לא מתקבל כאן במרחב של המזרח התיכון בעזרות פתוחות, אלא וירא להם רעה גדולה, אשר באדם לבקש טובה לבני ישראל. כן? כלומר, עכשיו מסתבר שהעלייה של נחמיה לא תהיה קלה. לא תהיה קלה. הם קיבלו ידיעות על כך שהיא לא תהיה קלה. מה הדבר הראשון שנחמיה עושה? הדבר הראשון שנחמיה עושה, זה קודם כל כמו שעושה כל מפקד חשוב בצבא, מודיעין. אני צריך קודם כל מודיעין
להבין מה קורה פה. הרי בפרק הקודם בא מישהו בדברך שהמצב היום בנורא בירושלים, אבל מה המצב? תראו מה נחמיה עושה. ועבר לירושלים והיא שם ימים שלושה, ועקום לילה, אני ואנשים מעט עימי, ולא הגדתי לאדם, כי אני משליחות, זאת אומרת, פעולה חשאית, מה אלוהי נותן ללבי לעשות לירושלים, ובהמה אין עימי. כלומר, לא, למרות שאני נציגו של המלך וכל זה, עליתי אל הקורקינט שלי, כן? כי מה בהמה אשר אני רוכב בה. ויצאה ושר הגיא לילה, ואל פני עין תנין, ואל שר השעות. כלומר, בלילה עשיתי סיור, והיא שובר בחומות ירושלים, אשר הם פרוצים ושעריה וכלו באש. כלומר, אני מסתכל על החומות, ואני מסתכל איך אנחנו נראים, ואני שובר בחומות ירושלים ורואה, ועבור אל שער העין ואל בריכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתיי. כלומר, אני חושב שהייתי אומר, ציר המערכת, דרך הפטרולים, כזאת קצרה, המצב הביטחוני, כלומר, אין לנו פה חומות, אין לנו פה דרך כמו שצריך מסביב לירושלים. ואהי עולה ונחל לילה, ואהי שובר בחומה, ואשוב ואבוא בשער הגיא ואשוב. כלומר, אני עולה, יורד, מבין את המצב. והסגנים לא ידעו אנה הלכתי. ומה אני עושה? וליהודים ולכהנים ולחורים ולסגנים וליתר עושה המלאכה, על עד כן לא הגדתי. קודם כל, פעילות חשאית, אישית, בלי תררם גדול, בלי כל היועצים, בלי, אני, למרות שהוא נציג מלכותי ברגליים, באופן אישי להבין מה קורה. וכאן ההחלטה, ואגיד להם את יד אלוהי אשר היא טובה עליי, אחד, כלומר, אני, מה? סליחה, ואומר אליהם, סליחה, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בא. כלומר, זאת המסקנה שלי. אשר ירושלים חריבה ושעריה ניצתו באש, זה מוסכם על כולם, זה הוא כבר קיבל את הדיווח שם. מה הפתרון? לכו ונבנה את חומת ירושלים ולא נהיה עוד חרפה. נחמיה צריך לחולל מהפך אדיר בתושבי ירושלים. אני רוצה להזכיר שוב למי שלמד עזרה, היה צריך לחולל מהפך אדיר בגירוש אנשים האנוכיות, ועוד נכיר את זה בהמשך. נחמיה צריך לקחת עם, שכבר עשרות שנים נמצא בעליבות ביטחונית, חלם לחזור לארץ, להקים מחדש את מלכות בית דוד, נביאים שאמרו לו, גדול יהיה כבוד הבית הזה, האחרון מן הראשון, עם שיתרגל לכך שאין לו חומות, אין לו משענת, צרי יהודה ובנימין חזקים מאוד, בוא נהיה בשקט, בוא לא ניכנס למלחמה, בוא לא נציס עלינו אותו סיפור, ונחמיה צריך לשכנע אותם לבנות את חומת ירושלים. זה לא רק פעולה הנדסית, זה בעצם הכרזה על הקמת המדינה. כידוע לכם, להבדיל, לכן אמרתי שהרבה פעמים ימי בית שני הם השתקפות שלנו, אבל אם כי להבדיל, זו בדיוק אותה שאלה שעמדה בפני בן גוריון, לפני 72 שנים. כלומר, התרגלנו במשך עשרות ומאות שנים להיות בצורה כזו או אחרת, נכון, שהיה פלמח ואצל ולחי וכל זה, אבל גם הייתה מלחמת העולם הראשונה, הייתה מלחמת העולם השנייה, ועכשיו צריך להחליט האם אנחנו מכריזים על העצמאות הלאומית שלנו, שבאה לידי ביטוי בבניית חומות ירושלים בספר נחמיה. הופכים את עצמנו לעיר לאומית, לא רק למרכז דתי. זה לא יהיה כאן. והוא מנסה לשכנע אותם, ואגיד להם את יד אלוהי אשר היא טובה עליי, כלומר, תראו בינתיים, הקדוש ברוך הוא איתנו, הוא איתנו, מהרגע הוא כנראה סיפר להם, איך בכלל הוא הגיע לפה, ומה הוא קיבל ממלך פרס, ואף דברי המלך אשר אמר לי, יש לנו צ'רטר, יש לנו רשות, בדיוק כמו משה רבינו שמגיע, וכל הזמן חושש ואין לו יאמינו לי,
אבל ברגע שמשה רבנו מגיע ויקדו וישתחוו, כן, כלומר, העם מקבל את הדברים, זה לא יהיה פשוט בהמשך. ויאמרו, נקום ובנינו. כלומר, את השינוי התודעתי, נחמיה מצליח לעשות. נקום ובנינו. ויחזקו ידיהם לטובה. כלומר, יש כאן הכרעה פנימית של האומה הישראלית, נקום ובנינו, כמובן, אני, וזה נראה מחר, אתם מבינים שברגע ששבי ציון עושים פעולה יותר חזקה, אז הצרי יהודה ובנימין עושים פעולה יותר חזקה, כן? כלומר, בינתיים, עד עכשיו ראינו שהם כועסים, אחר כך אנחנו נראה אסקלציה, אנחנו נראה שהאימות הוא בלתי נמנע. הוא בלתי נמנע ויהיה אימות, ויהיה אימות קשה. כלומר, זה צריך לדעת, שוב, אני כל הזמן קופץ, עצמאות זה דבר שגובה מחיר. זה לא רק שפע וסגב וכדומה, זה גם דבר שגובה מחיר מאוד משמעותי, אבל בינתיים, היום אנחנו מסיימים את, עם נקום ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה. מה קרה בהמשך? אנחנו בעזרת השם נראה מחר בבוקר, מחר בבוקר שיעור בזום, אוקיי? וביום שלישי בעזרת השם, עוד פעם, בלייב. זאת אומרת, גם, זה תמיד גם, טוב, שכוח. תודה רבה, הרב.